מה קורה מטורפים? אתם גם בסרטון חדש, לא יודע אם זה סרטון, זה רק משהו שהתחדשתי בו. היום אני מראה לכם את הדברים החדשים שיש לי. הייתי בחו"ל, הייתי בקפריסין חברים, עשיתי סרטון, הוא יעלה בזמן קרוב, אני אערוך אותו. ובינתיים אני רק יום אעשה לכם סוג. קודם כל יש לי מיקרופון חדש, תוכלו לשמוע אותי יותר טוב, וגם יש לי סטאפ, אני עשיתי אותו בעצמי, לקחתי כל מיני דברים, שמתי אותם על השולחן, וככה יש לי פאפ. זה התחלה, כאילו יש לי פה את הטלוויזיה שם למעלה עם האקסבוקס שאני יכולה לשחק וזה, ואולי אני אנסה לעשות לכם סרטונים שאתם תוכלו לראות אותי ואת המשחק. אני לא יודע איך אני אצליח, כאילו יש את לא משנה, זה סתם חברה שלי. אז בואו נראה לכם איך הסטאפ נראה ואת הדברים החדשים. טוב, חברים, זה הסטאפ, אתם ממש חדש שעושה, זה החשים שלי ספורטי, אני אותם בפה גרין. אם אתם אהבתם, תרשמו בתגובות, אם לא נורא, אולי בינתיים, אז אולי אני אעשה לכם סרטון פיפה, אני לא יודע, פיפה מובייל, ואני אנסה לשדרג וזה, ואני אתכם אתכם שיהיה טוב, אתכם אתכם שיהיה דברים חדשים כמובן. זהו, בינתיים הסטאפ שלי, אז יאללה ביי.